זה השני. הראשון בפנים. אני מכיר את התל אביב. ברשות כבוד הרבנים, הנה זכינו גם השנה הזאת לבוא בערב ראש חודש. ערב ראש חודש אלול, ערב דערב, להקדים ולבוא אצל האבות הקדושים, שמכאן המקום הזה יוצא את הברכה לכל העולם. מכאן מתכוונים התפילות, כל התפילות שעם ישראל מתפללים, הם עוברים דרך חברון, וכך הם עולים לבורא עולם. יש פה טורבו מיוחד שהוא מעלה את כל התפילות לפני הקדוש ברוך הוא. עכשיו הימים הקדושים הללו, כיוון שכבר זכינו שהיה שבת מברכית של חודש אלול, כמו שכותב מורנו ורבנו בעל המין שחיים רבי יוסף חיים, שכבר מתקנה האור הגדול של חודש אלול, כמו שאומר רבנו העלי, שבחודש אלול נפתחים יד מחילה דרחמי, יד מידות של רחמים, נפתחים שערי שמיים. מה פירוש? זה כלומר, זה ים, זה טונות של חסדים, של אורות, שיורדים מן השמיים כדי לקבל את התפילות שלנו, לעלות אותם ברצון. זה לא דומה תשובה שאדם עושה במשך השנה לתשובה שאדם עושה עכשיו בחודש אלול, בפרט שהשבוע הוא רואה את הפתיחה הזאת אצל אבות העולם, לפתוח את הלב ולהגיד על קדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אנחנו מבקשים מחילה וסליחה וכפרה, ואנחנו שבים אליך בתשובה שלמה ורוצים לעשות חודש אלול, לנצל כל רגע ורגע בתשובה במעשים טובים, לנצל כל רגע ורגע לתורה, לתפילה, לעבודת השם. זה אנחנו רוצים. אז בעזרת השם ירכתב החתום, נרשו השם מלבצעו כראום ובינותו קרוב. אומר בעל הטורים, נרשו השם מלבצעו, תעשה את אמת תשובה כראום ובינותו קרוב. זה חודש אלול, כל הימים של אלול זה כראום ובינותו קרוב, קרוב השם לכל כל העם. עכשיו הימים הבאים ימים יקרים, איך כותב הבן איש חי, הוא אומר, כל רגע יקר לי באלול כמו חודש, כל שעה זה כמו כל חודש בשבילי בחודש אלול. כמה הזמן הזה הוא יקר, ונפתחים שערי שמיים לאדם שעוסק עכשיו תשובה. איך כותב רבנו הארי, הנותן בים דרך, יש לו לרבנו הארי, הוא כותב, מה זה הנותן בים דרך? אומר רבנו הארי, שנפתח דרך של תשובה, דרך זה כבדי השם, שמות הקודש של בינה העיונה, זה שמות הקודש של סלג וקסה, שהם מפנים דרך, פותחים דרך לתשובה.
טובה בתוך הים הגדול, ואז מה זה דרך בים? כשאדם, יש לו דרך בים, אם אדם נוסע בכביש, על הנוסע הרחון, זה עושה רושם. היודעים פה עבר מישהו, אבל כשאתה נוסע בים, אתה חוזר לך בתשובה בים, האוטו חוזר בים, האונייה חוזרת, אין שום סימן. זה נמחק החוק. ולכן עכשיו שזה, אומר רבנו אני הנותן בים דרך, עכשיו הדרך כבושה לתשובה, זה כמו ים. כשאדם עושה שם תשובה, אין, זה תשובה גמורה. זה מתקבל באהבה ורצון לפני אבינו שבשמיים. ועכשיו כדאי לנצל כל רגע. אלה כתוב, תשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. זה לא דבר פשוט. ראינו מה שהיה בשמחת תורה, שנה שעברה, בתשפ"ד, עוד אנחנו בתוך השנה. מה היה, איזה גזרות? אנחנו צריכים לקחת מזה מוסר, ולא לחשוב, אי אפשר לדעת מה שקורה בעולם. כל אדם החי ייתן ליבו. עוד תשיבה תשובה, הוא ניצול. עוד התאמצות קלה, אדם ניצול. שצריך לברר להעמיק את זה בלב שלנו. כשאדם עושה תשובה הוא ניצול, ננצל מכל הדברים, מכל הבעיות, מכל הצנות. ברגע שאנחנו ניקח עלינו את התשובה, אתם יודעים, סיפרו השני בחורים, שהם היו נוסעים במסילות הברזל, הם היו יכולים לטייל בבין הזמנים. והגיעו, הרי כמה ימים נעבדו באיזה יער, אבל לבסוף ראו פסי רכבת. אז הם אמרו, וואו, פה לא הפמן, נמצוא דרך להגיע. והם היו עייפים מהשלושה ימים האלה, פתו שם איזה עץ על פסי הרכבת, והם נרדמו. אחד מהם היה קצה הראש שלו על פסי הרכבת, קצה. אמרה הרכבית, היא צופרת, זועקת. בן אדם לא התעורר, לא התעורר, מחתה את הראש במינה, קצה של הראש. אבל הלך, אם היה זז טיפה, טיפה, זה מוסר לנו, שנדע טיפה לזוז, אדם קצת יד, ניצולים, אדם ניצול, עכשיו זה הזמן. שאנחנו ניקח את הימים הללו לתשומת ליבנו, שנדע איך אנחנו לוקחים עכשיו נכנסים לחודש אלול, לקחת את החודש הזה, איך אמרו דורשי רשומות, אלול זה אני לדודי ודודי לי, אומרים רבותינו, זה רמז לתפילה, אם אני לדודי, אם אני רואים אותי פניי לדודי, שאני מנצל כל רגע ואני מתפלל להשם, אז גם דודי לי, קדוש ברוך הוא אותו דבר, מחזיר לך פנים אותו דבר. יש עד משהו שהתפילות התקבלו, מה זה אני לדודי? כל אדם יש לו איזה קצת, איזה גאווה, איזה עניין, שהוא אומר, אני לא מוכן, אני לא אתן שזה יהיה. אם האני שלך תיתן לדודי, את האני שלך תיתן לדודי, אז גם דודי לי, הקדוש ברוך הוא ייתן לך. וזה צריך להשריש בתוכנו. זה דבר ראשון. דבר שני, זה תשובה. אמר השם אלוהיך, את לבבך ואת לבב. זה אלול. תמול את עורת הלב, לחזור בתשובה, אוהו, אז אדם זוכה, עכשיו תשובה, להתקרב לבורא עולם. תמול את עורת לבבנו, ללכת בדרכי השם, ואז מה זה תשובה? תשוב, השכינה נפרדה מהבעם, בגלל העבודות שלנו, אבל עכשיו על ידי התשובה, תשוב, למקומה, בחזרה. זה תשובה, וגם כן הצדקה. הצדקה זה איש לרעהו,
מתנות האלונים זה גם רמת האלון. זה פלדת פלאות. אז נעשה תשובה ותפילה וצדקה בעזרת השם היום הזה. בעזרת השם, ככה נעשה, נעשה תשובה, נעשה תפילה, ובסוף נעשה צדקה. כל אחד נעשה תיקון נפש על הראש שלו, כפרות, וניתן את זה לצדקה. נשדוד את נפשנו מכל הקליפות, מכל הסדרה החרה, שנקבל עלינו בכל ליבנו ובכל נפשנו לשוב לבורתנו, לעזוב את הרע ולבחור בטוב, ללכת אך ורק בדרך הטובה, בדרכי השם יתברך. ואז בעזרת השם לכולנו, לכל הקהל הקדוש ולכל עמו ישראל, יהיה שנה של גבולה, שנה להקים שחיטה מעברה, יהיה שומעה גדולה בכל בתי ישראל. שום מחלות, שום אסונות, שום פיגועים, אלא הקדוש ברוך הוא ברחמיו יבוא והקים את השחיטה מעברה, הקים את עם ישראל מהגלות, מהעברה, ואז נזכה בעזרת השם לגאולה השלמה. וכל זה, אנחנו נקריא את הדברים חזק, לא לחשוב, זה כבר נעשה. לא, ניקח את הדברים לתשומת ליבנו, בכל ליבנו, בכל נפשנו. אז אנחנו נראה חזק חזק את הגאולה הגדולה בעזרת האל ובשועתו. זה העניין. אז בעזרת השם, עכשיו נתחיל בעזרת האל ובשועתו לעשות את התשובה, סליחות, ונעשה ביטוי, נעשה תשובה, ואז הקדוש ברוך הוא יפדה אותנו מכל צרה, מכל צוקה, ונזכה בעזרת השם לשנה טובה ומבורכת, להיכתב ולהיחתם בספר החיים והשלום, פרנסה טובה, עם גאולה שלמה, ועם שמועה גדולה בביאת משיח צדקנו, אהבות, יזכו לפני הקדוש ברוך הוא הנשמות הקדושות הללו, והם יתחננו לפניו על עם ישראל, עלינו ששלחו יתקבל את תפילות ברעמה. הנה כמה תפילות מארגנים בכל מקום ומקום. הנה מבסולי אומר לי, בכל תהיה סליחות בלילות בעזרת השם. איזה סליחות, אלפים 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 שהם בעזרת השם נוהרים ולבוא ולבוא. אז בכל בתי כנסיות לעשות סליחות, לבכות לפני השם יתברך. כל אדם שיקח לעצמו איך לתקן את עצמו, כל יום לעשות חשבון נפש, כל יום מה הולך איתו, אבל אני עושה כל יום, כל יום לעשות חשבון נפש, מה קורה איתו, איך הוא מתנהל כל יום. וככה עליו דברים ככה חשובים להתתתר בעבודתו יתברך. אז בעזרת השם נזכה כולנו להיכתב ולהיחתם בחיים טובים, וכן יהי רצון ולומר אמן. אני נעשה את זה קדיש. ויחנניה אמנת השם ומרצה הקדוש ברוך הוא יזכה את ישראל לפיכך ועד ההם תורת זאת שנאמר, אולי רפא צבא צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמן במירה כחוטה ואמליך מחוטה, עצמם מותקנה וקרב משיחת, חייך ומחור ועד בכל בית ישראל, ועלנה וזמן קבעי ואיברו אמן. שלום וגומר, אמר יעשה שלום עלינו, על כל עמו ישראל ויברו.
שלה. אתה לא צריך את זה, צדיק. אל תדאג, תדליק את המנטלה פה, אני אומר. Yeah.
שמחו וחלו.
ונזכרתם לפני אדוני אלוהיכם, ולא הושעתם מאויביכם.
אונס כאן בפני אדוני אלוהיכם, אין הושעתם אויביכם. תמנו מרעות, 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 תמנ
מלחמה בארציכם עצרנו צורי רבכם בערעותם בחצוצרות ונזכרתם לפני אדוני אלוהיכם ונושעתם מאויביכם. מרדנו במלכות שמיים, מרדנו במלכות
באנו לשם ולאשר אתכן אדם ולא שיבלנו שרם צורים אורים היינו אבים מה לא על מצוות תעשה ועל מצוות לא תעשה אבל על כרתות ומיתות בדין נתנות השם רשע האם לשמיים ולבריות היינו שיר חי, שיר טל שאנו זה לקודש לבת עליו ואנו משחיל לחפר גם בכנף בעל נמצאו דם נפשות אמן מיקים אין דמעת השוקים אין להם אין אחים בלבי החלה צענו במצוותיך, במצוותיך הטובים, ולא שמע לנו, אז אני גם כל הבא עלינו כרמת עשית בנה, ומרשע, שמנו מכל עד, מכל כל, ממנו מסור, ומתאנו, בלבינו, ונפרה פרד, סבול מקדשנו, שמיים ואדמתנו לזרים כופן נדנו השקועם עלינו ומושבו רק ממנו נדנו עולם עלינו צמנו על שכרנו עבדים אשלו בנו וכן מידם צרות רפות צבבונו הבנו חנו לאלוהינו וחקת ממנו מעמוננו שאנו מאחריכת היינו קצון ועבדנו ועדיין לא Adonai.
גלותם וגלותם ושפנותם עוני ואומרים אדוני אלוהים אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך לעולם עם ארבעת הקבוצות הוא היה והוא הופך והוא יהיה וממית הוא חיי לפנם ונוצרים ואחריו לא יהיה חרד תכוון ותאון אדונים וקדושים ונשאו יגלו נעשם וחזדך ארצנו כי גלו נעשם וחזדך כי גלו נעשם וחזדך ועושה לבנות את העיני ולבדיך את שבוע אמרת אין עומדים אשר הוא נדעוך ואנה נבוד את זה בחברה לתלאו ואנחנו חושב שלך עשה ולולה לולה אלו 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 כדי שבחר לא תלבוד אחד ואחד למתיך דם היום הוא הגבוהים היין לא מניין דם הגבים לנו דם אבינו הם בשמיים אחד אלוהים הוא בשמיים היית יותר מכל יום פעמיים חי וקיים הוא ולרחמים הוא ולכת לקהילות הוא ושחפן עשה בשמיים וארץ הם יאמרו מה תעשה, והם יאמרו מה תפעל, כי הכל מעשה. אלוהינו שבשמיים, שמע קולנו וקבל תפילתנו ברצון. אמן. אלוהינו שבשמיים, אל תאבדנו באורך גלותנו. אבד כל הקמים עלינו לרע. אלוהינו שבשמיים, בריתך זכור ואל תשכחנו. לחמנו ואת ממנו בשרנו בשורות טובות בטל מעל אין מר כל המחריס הנוכום שהם כל גזעות קשות ורעות אלוהינו שבשמיים גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה גזור עלינו גזרות טובות אלוהינו שבשמיים דרשנו חיים אצלנו בראש דמנו אלוהינו שבשמיים מעטר לנו היום כל יום ויום בתפילתנו החזירנו בתשובה שלמה לפניך אלוהינו שבשמיים ואל תבישנו מסברנו ונקרא ואתה תענינו אלוהינו שבשמיים זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך למען החסה אם לא למעננו אלון שבשמיים
לחצת לו חצנו, וחמת לו חמנו. אלוהים שבשמיים, מלא משאלות ליבנו לטובה לעבודתך. אלוהים שבשמיים, נקום את נקמתנו. נקום נקמת דם עבדיך השפוך. אלוהים שבשמיים, סמוך את נפילתנו. צוגה דוד הנופלת, אלוהים שבשמיים, ענה את עתירתנו, עלינו ביום קוראנו, ענה את מעננו, אלוהים שבשמיים, פדנו מידי כל אויבינו, פדנו מידי יצרנו הרע, פדנו מידי כל חולי ומחלה, פרנסנו פרנסה טובה, אלוהים שבשמיים, צווה איתנו ברכותיך, צווה איתנו ישועותיך, צדקנו במשפטיך, צדקנו בדיננו, אלוהים שבשמיים, קרב לנו קץ הגאולה, קרב לנו יום הישועה, קרבנו לעבודתך ויראתך, ירעו הגזר דיננו, אלוהים שבשמיים, ריבה ריבנו וגרנו, ראה בעוני עמך ישראל, ריפא כל חולי עמך ישראל, ראה בדוח הקשה, אלוהים שבשמיים, שעת שבעתנו, שעת שלום בינינו, שעת שלווה בארמנותינו. שבשמיים תן שלום בארץ, תן שלום במלכות, תן שלווה בעולם, תן דם ומטר לברכה ואיתו בארץ, תן זרע לזורע ולחם לאוכל, תן לחם לפיתת לשובע, אלוהים שבשמיים תיגון תפילתנו כתורת לפניך, שמיים, עשה עמנו עוד לטובה, עשה עמנו עוד לישועה, עשה עמנו עוד לרחמים, יראו שונאינו ויבושו, יחזו ליבנו ויקלמו, כי אתה אדוני עזרתנו וניחמתנו, ברוגז בכם תזכור, ברוגז אהבה תזכור, ברוגז עקדה תזכור, ברוגז תמימות תזכור, הבט הברית והדבר בריתך איתנו, ענינו בעת ובעונה הזאת. ענינו אבינו ענינו, ענינו בורנו, ענינו גואלנו, ענינו דורשנו, ענינו הוד והדר, ענינו ותיק ונחמות, טהור עיניים, ענינו יושב שמיים, ענינו כביר כוח, ענינו נועל חפץ ברשע, ענינו מלך המלכים, ענינו נורא ונשגר, ענינו סומך מופלים, ענינו עוזר דלים, ענינו פודה ומציל, ענינו צדיק ומצדיק, ענינו קרוב לכל קורא חכים, עלינו תומך למי מפענן.
Yeah.
בנפשו, כשורה בנפשו, ייתן לו בנפשו.
השוב ואנחנו נמהלים Be
Gracias.
עמנו, וזה עמנו כבר שנתן. חיים טובים שאנו ממך, אם נקור חיים ממך. צדקה וחסד, זה עמנו עד שנתן. אנא, אדוני, אלוהינו, אסתר ממנו, ובתנו, ובתי כל עמך, בית ישראל, וכל הכובשים. דבר וחבר אל העם, אל העם, וחיוב מזדר משחית. מגפה וסתה מצרה, ועין הרע לכל העם, וצר ממנו מעל.
לפני שנסיים, אז בעזרת השם נעשה איזו פעולה שהיא ישועה גדולה. הפעולה היא שנרצה גם לקרוא פרשת העקדה, אבל לפני כן נעשה כפרות. מה נעשה בכסף? נעשה עוד צדקה. שיהיה תשובה, תפילה, צדקה, מעבירים תשובה על זה. עכשיו, כשאדם עושה כפרות, חבר ענף, ועזרו בני ביתו. אז כל אחד, ואז, אחרי הכפרות, נעשה יד מידות של החמים, שלנו בשלום הוכח ליד מידות מיוחד, ואחרי זה נקרא פרשת העקדה, ואז שומר ישראל, שמור שארית ישראל, ונעשה קדיש להתקבל. ואחר כך, יש כאן סעודה, יש סיום של חלק כל החיים של שמורה ארוך. אומר, זו לסלול לנו את הדרך לחיים. בעזרת השם. אנחנו לא מתפללים פה מנחה, מי שירצה שיעשה, למה? קורסים קטנים, הם קבענו איתם בין שלוש ושלוש וחצי, הזמן לא קצר. מי שרוצה, הוא לא לעזור לך. אנחנו עושים לך בישיבה, לא נשארות ולעשות, זה מתפלל. למה אתה מתפלל לעשות לך? שתרצו תעשו. אז נעשה ככה, כל אחד ייקח בידו מה הוא אוהב. יותר טוב שיהיה מעט, ומעטיים עוד יותר טוב. נעשה ככה, תעשו איתי ביחד, תראו. רגע, רגע. כן, גם. כמו הבנים של זמן. כן. לא ינעת, איפה? אתם נהדתים האלה. בני יוסף. צפי יונתן, צפי יונתן. זה הבן של יוסף. עקב. יש לך כתב. איזה כתב. Thank you.
העלם שברנח על אחד הימים שאומר אליהם להשקיר אמרה עד בבוטר לאחר שחרבו בעת העת שלי נהרמתי מקוצר כמו חמצר עצר עולה בגבי תלוכון של אמרה על ריבים שלישים בזרח דינה איזה מדוד נחור אמרו מאתם שחרבים חמור אני מאתם נכנס לא פתח בפרשתתים ועיקר אמרה את זה תיאור בעת התחמון תחמד את זה תחמד את זה Thank you.
שלום תלה בוא נמחד אבינו נוחתן שומר ישראל שמו שפר האחר, אבותינו הפרופים, אמצע גאום שמאחורי אותו דבר, ומראה אחות, לחזרה לתתות, ולהגיד לתתאים, אין שהם
Thank you.
עד שמונה, תשע.
כל שמה ואחד. אתה עושה שתי שמות. כל שמה ואחד. Thank you.
Thank you.
ונזכה תמיד עם משיח צדקנו להיות מהאבות הקדושים צדיקים במיטתם כראויים חיים כמו שכתוב זכרון לאברהם יצחק ולישראל עבדיך שנשבעת להם בך אז לכן ככה עכשיו היום יש לנו קודם כל דבר ראשון עושים סיום של האורחיים מה זה אורח חיים? הכוונה שולחן ערוך חלק אורח חיים זה אנחנו בסימן תפרד צדיק זיין וזה מסיימים את שולחן ערוך השולחן ערוך אורח חיים אנחנו לומדים את זה כל יום שלום של אחות היום סיימו את זה כל אלה שלומדים את הסדר בעולם בסדר הזה, היום סיימו את הדבר. אז אומר מרן, אז למעלה זה כותרת, אין אומרים תחינה ביודלת ותתווה שבאדר ראשון, ודין תענית והספד בהם. אומר מרן, אין
יום י"ד בט"ו, יום י"ד בט"ו שבט הראשון, הם נופלים על פניהם והם אומרים מזמור, עדך השם ביום צרה ואסורים בהספד ותענית, והשאר דברים אין נוהגים בהם, ושומרים אף בהספד ותענית מותרים, יאה ואמינה כסברה ראשונה. יש אומרים שהיה לעבוד במשתה ושמחה בי"ד שבט הראשון, ואין נוהגים כן. כל מקום הרבה כיצד בסעודה כדי לצאת ידי המחמירים. אומר מרן, בטוב לב משתה תמיד. בזה הוא מסיים, בטוב לב משתה תמיד. כן, אז זה משתה של פורים כנראה. כן, בלי רצון, הנה אומר פה, שערי תשובה. המפרשים בזרוק אמרתי מעולם, שיהיה באיזה עניין שיהיה הזרוק הוא עודדות. אבל אומר אך לשמחה מה זה עושה, שלעניין השמחה אין אחרית שאין היפה, שבאמת זה שמחה של מצווה. לכן יש לב, יש ניתן לב מה זה עושה. צריך לומר מה פריבה הוא שמחה של מצווה או לא. אך הואיל ואפשר כי מתוך אכילה ושתייה ולולות למשך, שמחה בקלות ראש, לכן ייקח תבנין ובשם השמחה בדברי תורה וחדווה. השם יהיה מעוזו ויתב ליבו בדברי תורה. זה משתה, בתור לב, כן? בתורה. ואז יכול, בזה שכתב בתור לב, משתה תמיד. ירצון שיהיה לנו לב אחד נאמינו שבשמיים, וזה לבנו כפיים, תהיה בתשובה. יהיה אמרנו לרצון לפני אדיר, לפני אדירי כל חפצה משקול על דלתות. התורה והמצווה ליישר מסילה באור החיים, אשר הספיק עלמם ומדינים, מרתום באפיקי מגינים. שערי תשובה ביד אפרים יאיר עיניים, ונקרא שם המקום מחניים, זה מיישים שביתנו משיבה ציון בירושלים. ואומר, והיו לאחדים עץ יהודה, אין עץ אפרים, כן, מה אומר המלך, כן? שדברו רע. להזמין בני אדם זה סיים הרמה ותולים של דמי שאני שקוב לעבוד כבוד הנס שנעשה בעיתים הללו. כבוד הנס שנעשה בעיתים הללו. ישלם טור אור החיים ויחוד מגילה, שבח והודעה לנורא עלילה ויזכנו, יגמור את כולה. ויצילנו מכל משות ותקנה, ברוך ה' לעולם אמן ואמן. והרב אומר, איך הוא מתחיל עוד הפעם אור החיים? גבר כארי לעבודת ברוך. שהוא מעולה לשחר. זאת אומרת, שמעתי מהרב אבוחצירא שהוא אומר שזה יתגבר כארי, הוא רומז פה שיתגבר לעשות כל ההלכות כמו הארי. זה הכוונה, יתגבר כארי לעשות כל ההלכות, וזה התחיל. יתגבר כארי זה עבודות ברורות. אחר כך מה? הרבה אומר, שביתי השם, נגיד תמיד כלל גדול בתורה. אז זה עכשיו אלול, צריכים שהקדוש ברוך הוא יושיע את עמו ישראל, יגמור המלחמה הקשה הזאת שעם ישראל נתון בה, שלא יהיה בעיות, עם ישראל יהיה שמח, יהיה ישועות גדולות, בלי צרות, בלי אסונות. ולכן יש בזה רמז לאלול, אלול, ונאפלו אויביכם לפניכם לחרב. בעזרת השם, שכל אויבינו וכל שונאינו יאבדו מן העולם בעזרת השם. בנחת, שלא יהיה שום צער בעם ישראל, שום צער. וזה הכל תלוי אם אנחנו הולכים, עושים תשובה, מעשים טובים, ועושים נחת רוח ליוצרנו, לעשות נחת רוח לבוראינו. אז הנה היום, זכינו לבוא לחברון, אבל יש לנו ידיד. רבי פנחס, שהוא מזכה אותנו לעשות סעודה. הוא ראה שאיזה שנים היינו פה, היינו עושים סעודה. אז היינו סעודה. אבל בדרך כלל שהיינו עושים סעודה, לא תמיד הייתי עושה סעודה. בדרך כלל שעושה סעודה, הייתי בדיוק סביב מסכת. אז הייתי עושה, אבל ככה, לא תמיד אני בא לחברון לעשות תפילה. אבל היום עוד פעם יצא. מרוב הרצון הגדול של רבי פנחס, הוא לא יכול מהפים פה אורחים בלי שישבו לאכול, שהשם ייתן לו לרבי פנחס, ייתן לו ברכה ושפע ובהצלחה, שיצליח בכל מעשה אדם. אז עכשיו כבר דיברנו על ההכנה הגדולה לקראת
יום הדין הגדול והנורא, והכנה היא חודש אלול בעזרת השם. שצריך כל אחד להכין את עצמו, להכין את, את כותלי גופו. ככה אתם יודעים שהיה פעם, אתם יודעים שהיה איזה פעם ש... אחד הזכיר בית, אחד רצה להזכיר בית, בא החבר שלו, אמר לי, אמר לו, בוא, אני אשכיר לך בית, יש לי בית טוב לתת לך שכירות. אז הוא באמת ראה, אומר, כן, אני רוצה להזכיר את זה. אחרי שנה אומר לו, טוב, אני רוצה עוד, עוד שנה. אומר לו, אין בעיה, אבל אני צריך לבוא, לראות איך שנה, איך עבר עליך הבית הזאת, לראות מה המצב בבית, אוי ואבוי, אבל זה בלגניס גדול, הוא עקר דלתו, הזיז קירו, הכל מנוכלך, הכל בלגן, אבל זה בית גדול, אבל הכל בלגן הוא עשה, כנראה פיען לו בלגן, הרבה בלגן, הוא אומר עכשיו הוא יבוא לפה, מה אני אעשה? בן אדם לא ייתן לי להזכיר את זה, לא ירצה להמשיך איתי עוד שנה, איך אני אעשה את זה? מה עשה? אמר, אני אחכה קצת, אני מיד לקח איתו פועלים, צבעו את הבית, איבא אותו, הביא דלתו, סידר את כל העניינים, איפה שמשות שבורות הוא סידר, מה שהוא יכל לעשות, ליפות, לשים, ככה לסדר, שהבן אדם מסכים להמשיך לו את זה עוד שנה. הוא אומר, זה גם אנחנו רוצות את זה. באים לקשבו חול מרבולו שאנחנו רוצים שנה טובה. שאנחנו טוב, בוא נראה. אין לכם שנה טובה, אבל מה עשיתם? שנה שעברה? הבטחתם הבטחות? אתה תיתן לי שנה טובה, אני אבטיח לך ככה. בשונם אני אברך טוב. הבטחת לי שנה שעברה, איזה ברכות תעשה. אמרת, תתפלל יפה. איך אתה לומד? קודם תלמד כמה שעות. ותלמד בלי לדבר באמצע, הבטחת לי לא תדבר לשון הרע, איזה הבטחות הבטחת, איפה? מה עשתי בן אדם? יש לו חודש אלו, אומר תכף יום הדין הגדול והנורא, אל תשכי צבועים, מה אני אעשה? אומר לי, אני עכשיו עוזב את הכל, עוזב בתשובה שלך, עכשיו, עוזב את כל הדרכים הללו, וישר, אני... אבל איך? כשהוא אומר לו, תשמע, יש לך חודש אלול, קראו את השם ביותו קרוב, זה טורבו, כל מה שאדם ירד כל השנה, יכול עכשיו לעלות, הכל יתכפר לו בחודש אחד, זה 40 יום מיוחדים, זה לא סתם 40 יום האלה, מעכשיו, אנו שנה רבה זה 40 יום, איזה ימים אלה, איזה ימים קדושים, לכן בואו וננצל אותם חזק חזק, לעבוד את השם ועכשיו יושבים פה הרבנים אני רק עשיתי פתיחה, אבל אני תיקר הדברים עכשיו יושב פה הרב שיו נשמע מפי מורנו ולבנו הגאון המקובל הענקי רבי רחמים משה שיו השם ישמרו ויחייו הם יכולים לאכול? ברשות, כבוד מורנו ורבנו, עטרת את ראשנו, גאון הקבלה, צדיק יסוד עולם, רבנו בניהו שמואלי, ברשות כל הרבנים, קהל קדוש ונכבד, כמדי שנה בשנה אנחנו זוכים לעלות כאן לפני חודש אלול, לא בערב ראש חודש אלול אנחנו עולים, אלא יום לפני ראש חודש אלול. ומה עושים, מה מורנו ורבנו עושה כאן? הוא אומר איתנו סליחות. אז תמיד יש כאן שתי שאלות. שאלה אחת, זה לא ערב ראש חודש, אז למה אנחנו באים ביום לפני ערב ראש חודש? תמיד באים בערב ראש חודש? ערב ראש חודש אחד, יצחק בטוח, כל מי שרוצה יכול לבוא. אבל מורנו ורבנו מביא אותנו ביום כ"ח באב,
יום לפני ראש חודש, ערב ראש חודש. ועוד שאלה, למה הרב אומר איתנו סליחות? סליחות מתי אומרים? בחודש אלול. אז למה עכשיו הרב אומר לנו בחודש אב להגיד סליחות? מי אומר סליחות בחודש אב? נכון, הרב אוהב להקדים, לעשות הכנות, לעשות סליחות, הכל טוב ויפה, אבל למה עכשיו ביום כ"ח אב? אלא העניין הוא כזה, כאשר הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה בחג השבועות, הוא נתן לנו את התורה, אמר לנו את עשרת הדיברות, אבל הוא קרא למשה רבנו לעלות לשמיים כדי להוריד את לוחות הברית. משה רבנו הלך לשמיים, עלה לשמיים, היה שם 40 יום, 40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה. הגיע ביום י"ז בתמוז, הוא ראה מה שעשו, ואז נשברו הלוחות, ועם ישראל היו בצער גדול, והיה כעס גדול על עם ישראל. אז משה רבנו עלה לשמיים שנית, ביום י"ח בתמוז, הוא עלה לבקש מהקדוש ברוך הוא מחילה וסליחה על עם ישראל, כפרה על עם ישראל. והוא ירד ליום כ"ח באב. יום כ"ח באב זה היום הזה שאז ירד משה רבנו בפעם השנייה, שאז 40 יום 40 לילה משה רבנו התפלל לקדוש ברוך הוא שימחול לעם ישראל. והיום הזה הקדוש ברוך הוא אמר לו, תרד ותפסול לך לוחות שניות. זאת אומרת שביום הזה הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה של עם ישראל, שמשה רבנו התפלל ואמר, זכור לאברהם ויצחק וליעקב ישראל עבדיך. משה רבנו התפלל שהקדוש ברוך הוא ימחל לעם ישראל על חטא העגל בזכות האבות הקדושים אברהם, יצחק ויעקב. והיום הזה הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה שלו. אחר כך למחרת הוא עלה עוד פעם ערב ראש חודש אלול, ועלה עוד 40 יום עד שירד עם הלוחות השניות ביום הכיפורים. אבל אנחנו רואים כמה היום הזה גדול, שהיום הזה הקדוש ברוך הוא קיבל את המחילה וסליחה של עם ישראל, קיבל את כל התפילות של משה רבנו במשך 40 יום ו-40 לילה, שמשה רבנו התחנן ואמר סליחות על עם ישראל. לכן זכינו בדור הזה שיש לנו את מורנו ורבנו, שלוקח אותנו ביום הקדוש הזה, יום שמסוגל לקבלת התפילות, לוקח אותנו למקום האבות הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, שבזכותם ניצלנו מחטא העגל, בזכותם הקדוש ברוך הוא מוחל לנו, בזכותם אנחנו מבקשים מחילה וסליחה וכפרה מאת הקדוש ברוך הוא, ומבקשים סליחות ומבקשים את הסליחות. זכות האבות הקדושים אברהם, יצחק ויעקב יעמוד על מורנו ורבנו, השם ייתן לו כוח ובריאות להמשיך הלאה להעניק את עם ישראל, לחזק אותם, להחזיר אותם בתשובה, ובעזרת השם, על ידי התפילות של מורנו ורבנו, שהוא מקבץ את כל עם ישראל, מאחד אותם, בעזרת השם יהיה גאולה שלמה לעם ישראל, ובעזרת השם נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. חזק ברוך למורנו ורבנו הגאון המקובל, נקי הרב ומרחמים, משה, שיום, שיום כבוד הגאון הגדול, ראש הכולל הר שרון, ובא לנקי הרב רבי יוסף. ברשות כבוד מורנו ורבנו, מור אבי ראש הישיבה, הקדוש ברוך הוא יאריך ימיו בתור, שנותיו בנעימים, כל הרבנים החשובים, כל הקהל הקדוש, ואחרון חביב זה בעל הסעודה, ידידנו רבי פנחס, שהוא תמיד, כמו שהרב אמר, דואג עלינו. הוא נהנה לראות שאנשים ככה אוכלים ושבעים, הוא בעצמו מוריד אוכל, ראיתי עכשיו לילדים, מחלק אותם, שמח אותם. ברוך הוא ייתן לו כלבבו הטוב, שתמיד יהיה שמח, ויין ישמח לבב אנוש. הוא תמיד עוסק ביין לשמח את עם ישראל, וגם פה אנחנו ייתנו נחת ושמחה תמיד. זכינו עכשיו, אנחנו נמצאים ממש בערב ראש חודש אלול, וראינו בפרשה הקודמת, פרשת ראה, שהתורה כותבת, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם. והקללה, חס ושלום, אם לא תשמעו על מצוות השם אלוקיכם, וסרתם מן הדרך.
המפרשים מדייקים כאן שיש הבדל גדול בין הברכה לקללה. בברכה כתוב את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם. לא כתוב ועשיתם אותה ועשיתם, לא. אבל בקללה כתוב, בהקללה, חס ושלום, אם לא תשמעו בכל השם אלוקיכם, ובפועל נסרתם מן הדרך. זה אפי מה שרבותינו אמרו, שאם אדם חשב לעשות מצווה ולא עשה, מעלה עליו הכתוב, כאילו עשה. אז אם אדם קיבל עליו לשמוע בכל השם, הוא אמר, אני רוצה לשמוע בכל השם, כל יום לעסוק בתורה, כל יום לפחות שעה אני אמד תורה. שעתיים. היה לומד שעתיים, עכשיו הוא רוצה ללמוד 3 שעות. אבל בסוף הוא לא הצליח. הוא לא... פתאום בא לו מקרה כזה, יצר הרע, כנראה ראה שהוא מקבל עליו דבר טוב, מפריע לו. אפילו אחי, כמו שבאמת הוא רצה, נאנס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב, כאילו עשה. ולעומת זאת, בדבר עבירה, אם חס ושלום אדם, הוא רצה לעשות איזו עבירה, אבל הוא ניסה להגיע לעבירה ולא הגיע, אז מהשמיים לא מחשיבים לו את זה כעבירה, זה לא מצטרף למעשה. לכן בעבירה כתוב בהכללה, אם לא תשמעו את מצוות השם אלוקיכם, לא עצר, הפסוק לא עצר, אלא בפועל, בסרטי מן הדרך, דווקא אם הוא ממש עשה את הדבר, בסרטי מן הדרך. בכל שנה הרבה אנשים מקבלים על עצמם, מתחיל חודש אלול, כל אחד רוצה להתעלות, להשתפר, לקראת ראש השנה, לקבל עליו קבלה טובה לאלול, לשנה החדשה. אבל הרבה פעמים כשאדם מסתכל אחורה, אז הוא רואה שהוא באמת לא... הוא לא הצליח כל כך, או שהוא לא הצליח בכלל במה שהוא רצה להיזהר. אז מגיע איזה שלב שהוא מתייאש כביכול, אומר, מה נפקא מינה? אני אשאר כל החיים אותו דבר. אז קודם כל, ודאי שזה לא נכון, כי תמיד אדם, לפעמים יש לאדם איזו זכות שהוא עשה איזו מצווה מיוחדת, יש לו איזו מעלה שהוא עשה איזו דבר, ואז הוא יכול דרך זה ללכת ולהתעלות, זה יכול להביא אותו כן לקיים את הדבר. אבל חוץ מזה אנחנו רואים, כמו שאמרנו עכשיו, שאדם שהוא מקבל עליו, והוא באמת רוצה, והוא באמת משתדל, אפילו שבסוף הוא לא יצליח, הוא גם יקבל איזה שכר על זה. ולכן, אדם אסור לו אף פעם להתייאש. הייאוש זה הדבר הכי גרוע. הדבר שאדם צריך תמיד להשתדל. כל הזמן, עוד הפעם, לנסות, לא יצליח מהדרך הזאת, ינסה מדרך אחרת, לא יצליח מהדרך הזאת. יתאמץ בכל הכוח, עד שהוא יתגבר על יצר הרע, והוא יצליח באמת לעבוד את השם, להינצל מהעבירות ולקיים את המצוות. אז ודאי שהיום זכינו בדבר גדול שבאנו אצל האבות הקדושים, שכתוב בזוהר הקדוש, אם היו בני אדם יודעים מה המעלה של קבורתו של יעקב אבינו, אפילו עד 3 פרסאות היו מלחכים את האפר, נוכחים את האפר ורצים, מרימים את גלימתם לרוץ לקראת יעקב אבינו, שרב כוחו, וכן כל האבות הקדושים, שהם בעצם, אנחנו אומרים, הוא מביא גואל לבני בניהם למען שבו באהבה, בזכות בגלל אבות תושיע בנים. אז אנחנו מתפללים בקדוש ברוך הוא שיקבל את תפילתנו, ומצפים בעזרת השם שבגלל אבות תושיע בנים, ושבו בנים מכולם, הקדוש ברוך הוא יעזור, שנזכה לראות במהרה את ביאת משיח צדקנו, ומורנו ורבנו בראשנו, וברוך הוא יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים, שטורח עלינו לחזק אותנו תמיד, בכל עת, אפילו שזה טורח על הרב, והוא מצידו היה מעדיף ככה ללכת בשקט, בלי מסביבו אנשים, ולעשות את העניינים שלו, אבל הרב יודע את הכוח של הזיכוי הרבים, ובשבילנו, אז הוא לוקח את כולנו, מאחד אותנו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו כוח ובריאות. שיזכה לראות נחת מכל יוצא חלציו לעבודתו יתברך, וכל הקהל הקדוש, בעזרת השם, כל עם ישראל, יזכה לראות בגאולה שלמה במהרה בימינו אמן. אמן.
גדול לרב שלום מישראל, ראש ישיבת שם ישראל, שלום, שם שלום יחיינו, עם הכוח גדול קטנה, כבוד הרב. מורי ורבותיי, מורנו ורבנו הזכירו בדרשה לפני הסליחות את דברי רבנו הארי, שבימים הקדושים האלה מראש חודש אלול נפתחים י"ג מקורות של רחמים להוריק שפע ולהמשיך על עם ישראל. רבנו מסביר, זה עובר דרך משתלשל, דרך הפרצופים העליונים, לעשות דרך תשובה לכל אחד ואחד מעם ישראל, שכל אחד ואחד מעם ישראל יש לו מקורת של השכינה, ושמה במקור זה פותח את השערי תשובה לכל אחד מנפשות ישראל. והשפע הגדול הזה, השפע הגדול הזה בא מדרוש עולם האצילות, נקרא י"ג מקורות של רחמים, י"ג תיקוני תקנה, שזה מי אין כמוך, נושא עוון ועובר על פשע, לשארית נחלתו וכו'. רבנו הרמ"ק, יש לו ספר תומר דבורה שכולם מכירים, שם הוא כותב בפרק הראשון ובפרק השני, הוא אומר, מי שרוצה שיוריק עליו הקדוש ברוך הוא את המקורות של הרחמים, אם לא יתנהג במידות של מי אין כמוך, השפע הזה לא ישפיע עליו. זה מה שמורנו רבנו מלמד אותנו, את המידות, את נועם המידות, את הטהרה, הלכתה בדרכה, מהו חנון, אף אתה תהיה חנון, מהו רחום, שבכוח שהאדם מתנהג במידות של הקדוש ברוך הוא, כך הוא מושך את משך החיים בנשמתו. אמר לי אחד האברכים, מטובי האברכים של ישיבת נער שלום, הוא אומר לי, תתבונן, תולה על מה נתבונן, הוא אומר, תסתכל על מורביך. בחודש אלול זה תפילה אחרת של השנה. אמרתי לו, אני יודע שזה אחרת. אבל יש לי חידוש. אמר לו, מיטו באב. אבל השנה התבוננתי, אומר שהשנה התבונן, כבר מאמצע התמוז, כבר הרב אומר כמה שנים, שעטרת ראשנו כבר מיטו באב מתחיל את ה... את האלול. בגלל זה אנחנו צריכים גם כן, בשביל האלול צריך הכנה לאלול, כי האלול הוא הכנה לראש השנה, אבל הרב כבר מכין את עצמו כבר קודם, כמו שהמקובלים תמיד מתחילים ללמוד את הדרושים של רבנו הארי כבר שלוש חודשים, רבע שנה לפני. אז אנחנו זכינו שבאמת זכות שמורנו רבנו זיכה אותנו להגיע לקברי האבות ולשפוך שיח לפני הקדוש ברוך הוא. יהיה רצון שהאבות יעמדו בתפילה על מורנו ורבנו על כלל ישראל, שבעזרת השם השם משיב לגאולנו, גאולת עולמים, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יחזיר את כל החטופים, את כל הנפגעים, הקדוש ברוך הוא ירפא אותם, שכל התפילות של מורנו ורבנו ככה משתדל, ככה לשפוך את הקדוש ברוך הוא. הרצון של הקדוש ברוך הוא לזכה את מורנו ורבנו יחד עם הרוחנים. אז עכשיו, הרב אומר שנגיד זה משהו. ככה, אז עכשיו אומרים שמשם הגר"א, שהבעל דבר מפחד בחודש אלול. יש לו פחד עצום ונורא בחודש אלול. ולמה? מה שאמר הרב, שי"ג מקורות של רחמים וסוללים דרך לשוב את עם ישראל לשובה. כזה הבעל דבר מפחד. ולמה הוא מפחד? כי כל החיים הם מרוצת חיים, אדם לא יכול להתבונן על המעשים שלו. כמו פרעה, שאומר תכבד העבודה על אנשים ועל ישובה. הוא לא נתן רגע אחד לבן אדם להתבונן איך לצאת להילחם נגד פרעה, איך לצאת ממצרים. מה יצא הרב עושה? מכביד את העבודה. כמו פרעה, הוא לא נותן לנו מ...
מעניין הזה לעניין הזה, מהרגל. אז זה מה שעכשיו עושים החכמים, מורנו רבנו. עוצר אותנו מההרגל, עוצרים מההרגל, עוצרים את ההרגל, מתחילים לעשות תשובה, מתחילים לעשות תשובה. זה סצינות. אז מתחילים לעשות תשובה. זה מה שצריך לשאול כל אחד צריך לעשות. תמרורים. שואלת, מה זה תמרור? עצור. אדם צריך לעצור את המרוצה, את ההרגלים שלו, ולהשתדל לעשות תשובה, לעזור לפני אבינו שבשמיים. ואז באמת העץ הרע יפחד מחודש אלול. ממה יש לו לפחד? אם אנחנו לא נעשה תשובה, אז ממה יש לו לפחד? לדעת אנחנו צריכים להשתדל כמה שיותר. בפרט שאנחנו נמצאים בעץ הרע גדולה. כמה שיותר, לעבוד בתשובה לפני אבינו שבשמיים. לשנות, בן אדם למקום עושים תשובה. משתדל שהבן אדם לחברו יהיה ביתר שאת וביתר עוד. ורצון שקדוש ברוך הוא יזכה אותנו עוד בגאולת ישראל וכן יהיה רצון ולומר אמן. מי שבירך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב וברך עבדי פנחס המיוחס בן יצחק בשמחה שמשתנח אותו כל השומע יצחק לי חתונה לילדים שלו זיווג גשמול משמע מה השם הרב שואל? יצחק אביגיל יהונתן נעמי בני רבי פנחס שם יזמין הם זכו לגור בקרוב בנחר בזכות אברהם אבינו עליו השלום נר שני אלף אלפיים אחד נר שני יצחק 2002 2000 בילום שאמר
עוד אחד ליצחק. 3,000 שקל. 3,000, מי שברך הלוי. ויצחק לוי. יצחק הלוי. שם יריב לך. חיים טובים. כן, הרבנות. הרבנות, איזה יצחק אתה. שתהיה לך שבע משמחה ושואה גדולה. חיים טובים. נחת רות וסנה. עכשיו יעקב אבינו, רוצים להגיד קדיש. יעקב אבינו, שניהם זכו. זכה השלוש, מה שמו? אברהם בן שרה, השם ישמרהו ויחייהו. אין לו ברכה, הצלחה וישועה. זכות יעקב אבינו, וגם מברך. תן לו גם נר, תן לו נר. זה של האלפיים גם, שיהיה לו ישורות. מה השם? רוני מה? רוני בן סלחה. רוני בן סלחה. שיותר לך ברכה. הוא במעיין ברכה. אברהם נתן סלם בן סלם. שאיך כל פעם שאתה רוצה ישועה? מה השם של כבודו? בין חנניה בן הקשיא להציג את הנרות רבי דוד, אין בעיה, בסדר גמור, תהיה בריקול בסדר, זה אני בטעות, בסדר, זה אני מעדכן יהיה בריא כל כך שלא יצחק בין חנניה בן הקשיא בוא תדליק אנחנו נאמר מה חפה את זה, מה עד צדקו יקדין תורה ויחד בלחס, איזה כיוון? בלחס לפה? בלחס איפה ירושלים? נראה לי ככה? איפה איך? Amen.
ויתהדר ויתעלה מן הלך, ותקוזה ולכבוד, ואין לך תרעיין ועמה ויבוא אמן. על ישראל ועל הבעלן, מה זה נדמה, לא תמיד את זה נדמה, נעשתי. עכשיו הוא ידליק את זה. כן, קודם תדליק בטח. שבירך המודל הקדושים הבא, רבי יעקב נעלי, בן נבי אליהו, שמשמרנו משיח, ובירודת על ההוראה מעני המחי נרצות שלו. חבות וזימון כבוד הרב. זימון, זימון! פשוט הכהנים. נברך אלוהינו שאכלנו משלו. ברוך אלוהינו שאכלנו משלו. אני הייתי ארבע שנים בכלא שם.
סבא מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. תופסים אותי בכוח, ויש לי כתר עדיין. מה אתם עושים? אתם טועים? אנחנו שומעים אותך באיראן? אנחנו שומעים אותך באיראן? כן, משהו היום, היום מתחיל. למה סירים? הסירו כזרה ככה. היינו בוכים, בכל אופן משתנה. זכירו עכשיו, לא תפילו את אחד עם החיים. אבל אתה יודע, עכשיו מתחילים זוהר לזוהר לתיקוני הזוהר. איך ההתחלה? שמעון עזל לה והרג למדברה דלו. ראשי תיבות אלו. עזל לה והרג למדברה דלו. תראה איך הוא מתחיל. עכשיו, בתיקוני הזוהר שעובדים, מתחיל אלו. שאני ברוך השם מדי נדר, עשיתי את כל הכל תזכה תודה רבה, תודה רבה תודה רבה